הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אני הולך לגאול את עם ישראל. משה רבנו אומר לו, על מה? למה? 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 למה אתה רוצה לגאול אותם? למה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. כשאני אומר לך וגם אני, זאת אומרת שמישהו, אני מצטרף למישהו נוסף. למי הוא מתכוון שהוא מצטרף? למי? לבני ישראל. מה זאת אומרת לבני ישראל? עם ישראל חטאו בחטאים של עוון, כמו עגל, עגל בדיוק ככה. עבדו עבודה זרה במצרים, מה שאתה לא רוצה תגיד עליהם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תדע לך, גם אני שמעתי את נעקת בני ישראל. מה זה גם אני? הם מרחמים אחד על השני, גם אני רוצה לרחם עליהם. כשהקדוש ברוך הוא רואה בן אדם, תקשיבו טוב, מרחם, חומל על הסביבה שלו, ואני לא מדבר עכשיו שתחפשו אנשים ברחובות, אני מדבר על הבית. ראית אשפה מלאה, לך תזרוק אותה אחי, זה הכל, תהיה בן אדם. תרחם על אמא. באת מעבודה, ראית אשתך קצת עייפה, לא יודע מה, אבל גם אני עובד כבוד הרב, כן, גם היא עובד, כן, אבל אמא ילדים, אני יודע הכל, אומר השם. אבל אם תרחם, תעזור לה עכשיו. אתה מוריד את הבגדים, אל תוריד אותם הפוכים. אתה יודע שהיא צריכה אחר כך להתאמץ. אומר בורא עולם, נשמה תאורה שלי, תרחם על אמא, תרחם על אשתך, תרחמי על בעלך, אני מרחם עליכם. אומר השם, עם כל החטאים. כי יש כלל, חבר'ה. אם אני לוקח לו עליכם את המילה שטן, מה האות שקודמת לשין? רש. האות שקודמת לתת? חטא. האות שקודמת לנון? מה יצא לנו? רחם. כל פעם שהשטן עולה לשמיים ואומר, אבל הוא נופל בשמירת שבת, הוא לא שובר שבת. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? כן, אבל הוא מרחם, עזב אותו. אם אתה מרחם, הקדוש ברוך הוא מרחם. אין שטן, אין פגע רע, אין דין רע. ואני אומר לכם עוד הפעם, אל תחפשו בחוץ, כי בחוץ אנחנו אלופי העולם בחסדים. תעשה את זה גם, זה גם טוב. אבל תתחיל בבית. ראית קצת משהו בקיור ככה, זה כמה כלים. לך תשטוף אחי. איך פעם מישהו אמר לי, אבל הרב, מה, זה לא תפקיד שלי. אין תפקידים, אני עושה, אני רואה משהו, אני מרחם.